הסמנים שלנו לוחמים בעזה, ואתם כאן מסכנים את החיים שלהם. פשוט עוד. בשורה התחתונה, זאת התמונה המשמעותית מהיום הזה. מסעיות הסיוע, אתם רואים, נעות בלי הפרעה לתוך עזה ממעבר קרם שלום, בפעם הראשונה, לאחר שישה ימים. וואו, האמת, לעמוד מהצד ולראות את המסעיות נכנסות, אני חושבת שגם פיזית ירדו לי קצת דמעות, באמת, זה היה לי כואב לראות את זה. חטופים שלנו נמצאים שם. אחרי צו האלוף שהרחיב את סגירת השטחים כאן באזור, המפגינים התקשו להגיע למעבר כרם שלום. עוד כמח, שווה עוד כמח. התאספנו בנקודה מסוימת, כולם, שערה של רכבים, ונסענו עד לנקודה, ובעצם הלכנו עכשיו ברגל קילומטר וחצי, משהו כזה. לצערי המסעות הם הגיעו, הצליחו להיכנס, החטופים שלנו עדיין שם, אנחנו לא יודעים אם התרופות הגיעו לחטופים, אנחנו לא יודעים שום דבר מה עולה בגורלם, חוץ מכל מיני סרטי תעמולה שהחמאס עם אח שמם שולחים לנו, ולכן אני חושבת שאסור שנכניס שום סיוע הומניטרי לידם של החמאס, אבל קודם כל צריך לקבל מידע על החטופים שלנו, מה קורה איתם. גם הכוחות הגדולים שהוצבו בתוך שדות חקלאים לא עצרו את המפגינים מלהגיע למעבר עצמו. היה קשה, נסענו בדרך לא דרך, אני חייבת לציין, אבל היה שווה. אני חושבת שהמטרה מקדשת את האמצעים, אנחנו יושבים בבית ורובנו כל הזמן מתעצבנים על מה שקורה, אבל בסופו של דבר לא יוצאים ועושים מעשה, אז החלטתי היום לבוא. מה שהשתנה היום, יומה השישי של המחאה, זאת חגורת השוטרים והלוחמים שניצבת כאן במעבר כרם שלום. אם בימים האחרונים ראינו את המוחים עוברים, הולכים מעבר לחומת הבטון הזאת, הרי שהלוחמים היום חוסמים הרמטית והמסעיות עוברות כמעט בלי הפרעה. אני חושבת שהמעבר הזה הוא מעבר שאינו הומניטרי, לא כלפי משפחות החטופים ולא כלפי תושבי עזה. אם בזכות חסימה של המסעיות האלה היינו יכולים להפיל את חמאס בצורה יותר מהירה, היינו עושים את המעשה ההומניטרי והנכון כלפי תושבי עזה. אחרי ימים שבהם נכנסו אפס עד כמה מסעיות בודדות דרך מעבר כרם שלום, היום כבר עברו כאן 130 מסעיות עמוסות בסיוע הומניטרי. המשטרה עקבה לחקירה 11 מוחים בהם פעילים מרכזיים, בקרוב הם ישוחררו ויאלצו לחשב מחדש לאן לקחת את המחאה הזאת.